ערוץ 14, כי היום הוא יום גלידת השוקולד הבינלאומי. זה יום מיוחד מאוד, משמעותי מאוד. צריך גם את האסקפיזם הזה מדי פעם. ואיזה יום מתאים זה, היום החם המטורף הזה. ערב שבת, יום שישי, ראש חודש סיוון, ואנחנו עם שני המופלאים, אמונה ושלמה מיוחס. שלום לכם. שלום, שלום. עם עגלת הגלידה המדהימה הזאת, ועם סיפור מדהים בעולם הגלידה. בואו תנו לנו אותו קצת. תודה רבה. אז אנחנו שלמה ואמונה מיוחס באמת מגלידת מג'יק בקדומים. הכל התחיל בתכלס מהאהבה של שלמה לגלידה. מאז שהוא היה קטן, ככה התחלנו באמת בלי כלום מהבית, בקרוון שלנו בקדומים, הכי פשוט שיש, מקפיא של גלידה בתוך פרגולה. לאט לאט ככה התפתחנו, התקדמנו עם הזמן. שלמה במו ידיו, ברוך השם כישרוני, בנה את הכל ממשטחים ומדברים, וככה לאט לאט עד שפתחנו באמת גלידריה מסודרת ביישוב. ובעצם מה שהביא אותנו לכאן היום, יום הגלידה הבינלאומי, ובעצם הבאנו גלידת שוקולד הבינלאומי, סליחה, והבאנו לכאן את הגלידות שלנו, באמת לפנק אתכם ליהנות. ובעצם ככה לקראת המלחמה, מה שקרה כמובן, כמו כל העסקים, הגלידה שלנו נסגרה, לא היה אפשר לפתוח. ככה עד שהתאוששנו קצת ולאט לאט פתחנו והבאנו את העגלה הזאתי, במיוחד כדי לשמח חיילים, כדי לפנק אותם בזמן המלחמה, לתת להם הפוגה. אנחנו מסתובבים איתה ככה בכל הארץ, משתדלים איפה שאפשר, לאן שנגיע, לאט לאט גם עם זה נתפתח, בעזרת השם. מדהים. איזה יופי. אני חייב גם לציין שהגלידה שלכם מגיעה גם עם טוויסט. זה לא רק גלידה, שלמה אתה קוסם במקצועך, ומי שמגיע לעגלת הגלידה שלכם מקבל על הדרך גם מופע קוסמות קצר. שלמה, תן לנו מילה על זה. תמיד חלמתי להיות קוסם, וחלמתי שתהיה לי גלידריה בבית. אמרו לי, אתה צריך להתבגר. אז הנה התבגרת. אז יש גלידריה וקסמים, וגיליתי שקסמים מאוד מאוד משמח אנשים, וזה עושה לי טוב. גיליתי שגלידה משמח אנשים ואפשר לשלב ביניהם. בואו ננסה משהו מיוחד. לגמרי, טוב, אז שלמה, אתה בוחש לנו שם ומכין לנו שם דברים נהדרים וטובים. בינתיים אמונה, תמשיכי לספר לנו על המפגשים שלכם, כי העגלה הזאת, היופי שלה שהיא מגיעה לכל הארץ, ואתם נפגשים עם כל כך הרבה אנשים. תני לנו כמה סיפורים יפים. טוב, אז האמת שככה לא מזמן אח של שלמה הוא גם קצין נכנס לעזה, ויום אחד באמת הגענו עם כל הגלידות שלנו, החיילים שלו ככה השתחררו כולם, ועד באר שבע הגלידה שלנו הגיעה לפני ככה, היה שם מלא חיילים בכל הפארק הזה, וממש חילקנו כמויות של גלידה לכולם באהבה. אנחנו מסתובבים בבסיסים, ובאמת חשוב לי רק לציין שזה באמת קשה כאילו במדינה לצערנו ככה לעשות עסקים, ובזכות הנה, זה בלייב הקסמים של שלמה. לעשות לך רולדים? הוא אוהב לשגע אנשים. רולדים. בסוף אנחנו צריכים את הגלידה. וואי. או, שכחנו להוציא את התוספות. טוב, המצב פה קשה, בלי ספק. שלמה ואמונה עם היצירות המופת האלה, פשוט, אני לא יודע אפילו מאיפה מתחילים. טוב, ככה, האירוע הזה יכול להימשך עוד שעות. אנחנו יכולים להישאר פשוט בשידור חי עם העגלה המדהימה הזאת של הגלידה והקסמים. שלמה יכול להעסיק אותנו עוד שעות עם קסמים מדהימים. אמונה תמשיך למלא את ליבנו בטוב ואת גביענו בהמון מתוק, והדבר הזה פשוט מטורף. אבל אין מה לעשות, אנחנו חייבים עכשיו לומר שלום לעודד מנשה. שלמה, אתה רוצה עוד מילה אחת? כן. יאללה, אמונה. אם אפשר רק באמת להגיד תודה רבה לפלטפורמת ספארק IL, שבזכותה אנחנו כאן, כי זה פלטפורמה שככה מלווה לעסקים קטנים ללא מטרות רווח, ללא ריבית, ורק בזכותה אנחנו כאן היום באמת. אז תודה רבה. אז הנה, ספארק IL, בזכותם אנחנו כאן. שלמה ממשיך לקסם קסמים, ובינתיים אמונה ממשיכה להגיש לנו גלידות מטורפות, וזה הזמן לומר שלום לעודד מנשה שלנו. עודד, אנחנו נורא עסוקים פשוט, אז למה אין תמיד ברירה, אצלך... חייבים להעביר אליך את השידור. אצלך כל הגלידות והמסיבות, ואנחנו פה יושבים, אין גלידה, אין כלום, הביאו פעם פלאפל, הביאו פעם סוסים, ואנחנו תמיד אין, כלום, וזה לא פייר, יש פה... קשה לי לשמוע, כי חושים אחרים
לא כך שומע אותך, אבל אני מבין שאתה אומר דברים יפים, ואתה מגרה אותי על הגלידה, אז תודה רבה לעידו.